אני רוצה לעמוד מול הים. רושה. ועמדתי הרבה פעמים. זה מה שאהבתי לעשות ועשיתי. אני אעמוד על החוף. על החוף. זה היה צח כל כך. אבל היה חם בחולות. אבל על החוף היה צח כל כך. אני אהבתי את זה מאוד. הרבה אנשים, אנשים זזים כל כך בקלילות. גברים, גברים זזים. הלכתי מן החולות אל שפת הים. האיש שלי ישן בחולות. הוא הסתובב כשקמתי. הפפיים שלו, קורקבן, מתנמנם. כמה יפה. היית רוצה תינוק? אמרתי. ילדים, תינוקות שלנו, יכול להיות נחמד. נשים מסתובבות מביטות בי. ילד שלנו, היית רוצה? שתי נשים הביטו בי. הסתובבו ותקעו בי עיניים. לא. אני הלכתי והן לא זזו, אני הסתובבתי. למה אתן מסתכלות? לא אמרתי את זה. התבוננתי ואז איבדתי בהן. אני יפה. חזרתי אל החולות. הוא התהפך. אצבעות הרגליים בחול והראש קבור בין הזרועות. הכלב נעלם, לא סיפרתי לך. הייתי צריך לתפוס מחסה מתחת לעץ 20 דקות אתמול, בגלל הגשם. התכוונתי לספר לך. הם כמה צעירים. לא הכרתי אותם. אחר כך זה נחלש. גשם כבד. הגעתי עד לבריכה, ואז הרגשתי כמה טיפות כבדות. למזלי הייתי מאוד קרוב למחסה, התיישבתי בפנים. התכוונתי לספר לך. את זוכרת את מזג האוויר אתמול? הגשם הכבד? הוא חש בצל שלי. הוא הביט אליי עומדת מעליו. חבל שלא לקחתי איתי קצת לחם. הייתי יכול להכיל את הציפורים. חול על הזרועות שלו. הם קיפצו מסביב חגיגה שלמה. שכבתי לידו, לא נוגעת. לא היה אף אחד אחר במחסה. היו איש ואישה מתחת לעצים, הצד השני של הבריכה. לא רציתי להירטב, אז נשארתי שם. כן, שכחתי משהו. הכלב היה איתי. האם האנשים האלה הכירו אותי? אני לא זכרתי את הפנים שלהם. לא, אני לא ראיתי את הפנים שלהם אף פעם מקודם. אני לא ראיתי את האנשים האלה אף פעם מקודם, אני בטוחה בזה. למה הם הסתכלו עליי? אני לא נראית מוזר. או משהו, אני נראית כמו כל אחת. לכלב לא היה אכפת אם הייתי מחליט את סיפורים. בכל מקרה, ברגע שנכנסנו למחסה הוא נרדם. אבל אפילו אם הוא היה ער... כולם אחזו ביד שלי בעדינות. כשיצאתי מהמכונית, או מהדלת, כשירדתי במדרגות, אם נגעו בעורף שלי או ביד, זה היה ברוך, בלי יוצא מן הכלל. רק יוצא מן הכלל אחד. למעשה היה המון חרא שם לאורך כל השבילים מסביב לבריכה. חרא של כלבים, של ברווזים, כל מיני חרא. על כל השבילים. הגשם לא ניקה את זה, הוא עשה את זה יותר מסוכן. הברווזים היו רחוקים משם על האיש שלהם. בכל מקרה אותם לא הייתי מאכיל. הייתי מאכיל את הדרורים. יכולתי לעמוד עכשיו. יכולתי להיות אותו הדבר. אני לבושה אחרת, אבל אני יפה. את צריכה לטייל איתי יום אחד עד לבריכה. תביאי לחם. אין שום סיבה שלא. ואם אני פוגש שם איזה איש אחד או שניים שאני מכיר, אולי את זוכרת אותם. כשהשקעתי את הפרחים, הוא עמד, מביט בי, והביט בי מסדרת אותם. הרצינות שלי, הוא אמר. הייתי כל כך רצינית כשטיפלתי בפרחים.
אני הולכת להשקות ולסדר את הפרחים, אמרתי. הוא הלך אחריי והביט. עומד קצת מרוחק ממני. כשהסידור נגמר, עמדתי בלי תנועה. שמעתי אותו זז. לא נגע בי. הקשבתי. הסתכלתי בפרחים כחולים ולבנים בתוך הקערה, ואז הוא נגע בי. הוא נגע לי בעורף. האצבעות שלו ברוך נוגעות. נוגעות ברוך בעורף שלי. מה שמוזר הוא שהאיש והאישה מתחת לעצים, הצד השני של הבריכה, נעלמו. לא הייתה נפש חיה בפארק. אני לבשתי חלוק חוף לבן, מתחתיו הייתי ערומה. לא הייתה נפש חיה על החוף. רחוק מאוד אדם אחד ישב על המזח. אבל גם ככה הוא היה לו יותר מנקודה זהירה בשמש. וגם ככה לא יכולתי לראות אותו, אלא רק כשעמדתי. או בדרך מהחוף אל החולות. כששכבתי לא יכולתי לראות אותו עוד, ולכן הוא לא יכול היה לראות אותי. יכול להיות שטעיתי, אולי החוף היה ריק, אולי אף אחד לא היה שם. בכל מקרה, הוא לא יכול היה לראות, האיש שלי. בכל מקרה, הוא אף פעם לא קם. מתנמנם, איזה יופי, אמרתי לו. ולא הייתי טיפשה ברגע ההוא. שכבתי בשקט, לצידו. בכל מקרה... האור שלי... אני ישן טוב בימים האלה. היה צורב. כל הלילה, כל לילה. הייתי בים. אולי זה קשור לדגים. צריך ללמוד יותר על דגים. נצרבת בים לבדי. הם יצורים מאוד בישנים דגים. אתה חייב לחזר אחריהם. אסור לך להתרגש או להתרגש מהם אף פעם. ידעתי שצריך להיות איזה מלון בסביבה. שאפשר לשתות תה. איך שלא יהיה, היה לי מזל לשם שינוי. בזמן שעזבתי את הפארק, הפאבים היו פתוחים. חשבתי לקפוץ פנימה, לשתות איזה כוס בירה. התכוונתי לספר לך. פגשתי שם איזה פסיכי אחד. בהתחלה החלפתי כמה מילים עם בעל הבית, הוא מכיר אותי. ואז הפסיכי הזה נכנס, הזמין כוס בירה, וישר התחיל לבקר את הבירה. לא הייתה לי סבלנות אליו. אבל אז חשבתי, אולי הבר של המלון יהיה פתוח. נשב בבר, ויקנה לי משקה. מה אני אזמין? אבל מה הוא יזמין? מה הוא ירצה? אני אשמע אותו אומר את זה. אני אשמע את הקול שלו. הוא קודם ישאל אותי מה אני רוצה, ואז הוא יזמין את שני המשקאות. אני אשמע אותו מזמין אותם. הבירה הזאת זה שתן, הוא אמר. אי אפשר לשתות אותה. הבירה בסדר גמור, אמרתי. לא, לא, אני כרגע אמרתי לך מה לא בסדר איתה, האיש אמר. הבירה הזאת היא הבירה הכי טובה במחוז, אמרתי. לא, לא, האיש אמר, זה שתן. בעל הבית לקח את הספק ולקח לגימה. בירה טובה, הוא אמר. מישהו כנראה עשה טעות, האיש אמר. הוא השתיל הספל הזה במקום לחור של הבית שימוש. בעל הבית זרק שני שילינג על הבא ואמר לו תיקח. הבירה רק שילינג וחצי, האיש אמר, ואני חייב לך חצי שילינג, אבל אין לי כסף קטן. תן את החצי שילינג לבן שלך, אמר בעל הבית, על חשבון הבית. אין לי בן, האיש אמר, אין לי בכלל ילדים. אני מתערב שאתה גם לא נשוי, אמר בעל הבית. לא, אני לא נשוי. אף אחד לא נתחתן איתי. אחר כך הוא ניגש אל בעל הבית ואליי, הוא שאל אותנו אם אנחנו רוצים לשתות איתו משהו. בעל הבית הסכים. אני לא עניתי בהתחלה, אבל אז הוא ניגש אליי ואומר, בוא נשתה איתי, בוא נשתה איתי. הוא שם שטר של חצי לירה על הבר ואמר שגם הוא ייקח כוס בירה. פתאום קמתי, הסתכלתי על הבר, הלכתי לחוף ונכנסתי למים. לא שחיתי, אני לא שוחה. עמדתי במים, נתתי למים להציף אותי. הגלים היו רכים מאוד, עדינים. הם נגעו לי בעורף. יום אחד, שיהיה יפה,
את יכולה לצאת לך לגן ולשבת לך. יהיה לך נעים לשבת בגן. האוויר הפתוח. אני שם לעתים קרובות. הכלב אהב את זה. שתלתי קצת פרחים בגן. יהיה נעים לך להביט בפרחים. את יכולה לכתוב כמה אם את רוצה, את יכולה להכניס אותם פנימה. אף אחד לא יראה אותך, אין שם אף אחד. לדעתי יש לנו מזל שאנחנו גרים פה בבית של אדון סייקס. בשקט, בלי שאף אחד מטריד אותנו. חשבתי להזמין פה איזה איש אחד או שניים שאני מכיר מהכפר, לשתות משהו פעם, פעמיים. אני יודע. אבל בסוף החלטתי שלא, זה לא הכרחי. את יודעת מה יש לך בשפע בגן? פרפרים. הורדתי את בגד הים ולבשתי את חלוק החוף שלי. מתחתיו הייתי ערומה. לא הייתה נפש חיה על החוף, מלבד איש אחד, זקן, רחוק, על המזח. שכבתי לידו ולחשתי. אתה רוצה תינוק? ילד שלנו יכול להיות נחמד. מה חשבת על הגשם הכבד הזה? כמובן שהצעירים שפגשתי תחת העץ הראשון, בזמן הגשם הראשון, הם השתוללו וצחקו בלי הפסקה. ניסיתי להקשיב, להבין על מה הם צוחקים. לא הצלחתי, הם התלחשו. בכל זאת ניסיתי לתפוס, מה הבדיחה? לא הצלחתי. אני חשבתי, כשאת היית צעירה, את לא צחקת הרבה. את היית רצינית. בגלל זה הוא בחר מקום שומם כל כך, כדי שאוכל לצייר בלי הפרעה. מחברת הרישומים שלי הייתה איתי, הוצאתי אותה. הוצאתי את עיפרון הרישום שלי, אבל לא היה מה לצייר. רק החוף, הים, יכולתי לצייר אותו. הוא לא רצה, הוא צחק. אני צחקתי איתו. הייתי מחכה שיצחק. ואז הייתי מחייכת, מסתובבת. הוא היה נוגע בגב שלי, סובב אותי אליו. האף שלי היה מתכמת, הייתי צוחקת איתו קצת. צחק, אני בטוחה בזה, אז לא ציירתי אותו. את היית עקרת בית מעולה כשהיית צעירה. הייתי גאה בך. לא עשית עניין מכלום, לא נכנס למצבי רוח. עשית את העבודה שלך. הוא יכול היה לסמוך עלייך. והוא שמח עלייך. הוא נתן בך אמון שתנהלי לו את הבית, לשמור על הבית ברמה הכי גבוהה, בלי פאניקה. מרתפי תבל
אשר חזיתי בעוד יום אקידי אהבתי הטוב שלקחתי אותו לצפון, הנסיעה הארוכה היא, כשחזרנו, הוא הודה לך ששמרת על הבית כל כך טוב, הכל דפק כמו שעון. את התגעגעת אליי. ברגע שנכנסתי לחדר, קפאת במקום. הייתי צריך לעבור את כל החדר לקראתך. נגעתי בך. אבל היה לי משהו להגיד לך, נכון? חיכיתי. לא אמרתי זה אז, אבל החלטתי להגיד את זה. הייתי נחוש להגיד את זה וגם אמרתי את זה. למחרת בבוקר, נכון? אמרתי לך שבגדתי בך, שלא הייתי נאמן לך. את לא בכית. היו לנו כמה שעות ביחד. הלכנו עד לברכה עם הכלב, עמדנו מתחת לעצים זמן מה. אני רק לא הבנתי למה לקחת את התיק הזה איתך. אמרתי לך, שאלתי אותך, מה יש לך בתיק? הסתבר שזה היה לחם. את אכלת את הברווזים. אחר כך עמדנו מתחת לעצים, והסתכלנו מעבר לברכה. כשחזרנו לחדר הזה, תחזקת את הפנים שלי בידיים שלך ונשקת לי. אבל אני לא באמת רציתי לשתות.
ציירתי פרצוף בחול, אחר כך גוף, גוף של אישה. אחר כך גוף של גבר, קרוב אליה. לא נוגע. אבל הם לא נראו כמו שום דבר. הם לא נראו כמו דמויות אנושיות, החול גלש ועיוות את הצורות שלהם. אז זחלתי קרוב אליו, הנחתי את הראש שלי על הזרוע שלו ועצמתי עיניים. כל הכתמים המבזיקים, האדומים והשחורים, מתחת לאפפיים שלי. החלקתי את הלחי שלי על האור שלו. כל הכתמים המבזיקים, האדומים והשחורים, מתרוצצים מתחת לאפפיים שלי. קברתי את הראש שלי בגופו והחשכתי את האור. אדון סייקס בחר בנו ממש מהרעיון הראשון, נכון? הוא אמר, יש לי הרגשה שאתם תהיו צוות מעולה. זוכר? וזה מה שהיינו. אני ידעתי לנהוג היטב, אני ידעתי להבריק לו את הנעליים שלו היטב, אני הרווחתי את הפרנסה שלי ביושר, שמתי יד על כל דבר. הפעם לא חסר לו כלום. דאגנו לכל הצרכים שלו. ולא שהוא לא היה חתיכת דפוק דיכאוני. אני אף פעם לא ריחמתי עליו, אף לא לרגע, על הבדידות האומללה שלו. השמלה הכחולה היא היפה שהוא קנה לך לבית. זה היה יפה מאוד מצידו. כמובן שזה ישתלם לו שתראי טוב הבית בשביל האורחים. הוא נע בחול, קרח את הזרוע שלו סביבי. את רוצה שאני אדבר איתך? את רוצה שאני אספר לך את כל מה שעשיתי? כל מה שחשבתי? אני חושב שכן. וחיבק אותי. כמובן שזה ישתלם לו שתראה יפה בבית. לעשות רושם טוב על האורחים שלו. תפסתי אוטובוס עד הצומת, וירדתי בשביל של יד הכנסייה הישנה. והיה שקט מאוד, מלבד הציפורים. היה איש זקן שעשה משהו על מסלול הקריקט, התכופף. אני עמדתי מתחת לעץ, לא בשמש. שמעתי את המכונית, הוא ראה אותי ועצר. אני לא זזתי. אז המכונית שוב זזה, קרבה אליי, לאט. הקפתי את המכונית בתוך האבק. לא יכולתי לראות אותו בגלל השמש, אבל הוא התבונן בי. כשהגעתי לדלת, היא הייתה נעולה. רחנתי. הבטתי אליו בעדה. הוא פתח את הדלת, נכנסתי, התיישבתי לידו. הוא חייך אליי. ואז הוא זינק אחורה, הכל בתנועה אחת וישר, במהירות רבה, במעלה השביל עד הצומת ונסענו לים. הרבה אנשים מקנאים בנו, את יודעת, גרים כאן, בבית הזה, וכולו רק שלנו. הוא גדול מדי לשני אנשים. הוא אמר שהוא מכיר חוף שומם במיוחד, שאיף בעולם לא מכיר, ולשם אנחנו נוסעים. אני נהגתי בך בעדינות אותו היום. הייתי עדיב אלייך. ידעתי שהיית בהלם, אז הייתי עדין איתך. אחזתי בזורך כל הדרך בחזרה מהבריכה. את החזקת את הפנים שלי ונשקתי. את כל האוכל שהיה לי בתיק אני בישלתי, הוא הכנתי בעצמי. את הלחם אפיתי בעצמי. בחורה עצמה לא הייתה חשובה. לא מצאתי לנכון לרדת לפרטים. החלטתי לא לעשות את זה. חלונות היו פתוחים, אבל את מכסה המנוע השארנו מורם. אדון סייקס ערך סעודת ערב באותו יום שישי. הוא החמיא לך על הבישול ועל השירות. שתי נשים, זה הכל. מעולם לא ראיתי אותם קודם, את אחימו ואחותו. הם ביקשו קפה מאוחר בלילה. אני כבר הייתי במיטה, נרדמתי. הייתי יורד למטה למטבח לתת לך יד, אבל פשוט הייתי עייף. אבל התעוררתי ברגע שהגעת למיטה. את כבר ישנת בעמידה. את נרדמת ברגע שהראש שלך נפל על הקר. את פשוט, הגוף שלך צנח אחורה. צדק. המקום היה שומם, לא? הייתה נפש חיה על החוף. תראי, אני בדקתי את הבית אתמול. אני התכוונתי להגיד לך. הרמות של הבית. אנחנו נצטרך לצחצח אותו.
אנחנו יכולים לעלות למעלה, לחדר האורחים, לפתוח את החלונות, אני יכול לנקות את קנקני היין הישנים, אנחנו יכולים אפילו לעלות לאיזה ערב שם, לשתות משהו עם ינאים. אני חושב שיש אש, אני הזזתי את הווילון ופרצו ואפו. כשהיא מבוגרת יותר, אני לא אהיה כמו שאני עכשיו. לא אהיה מה שאני. חציות שלי, רגליים הארוכות שלי. אני אהיה מבוגרת יותר. לא אהיה אותו הדבר. לפחות עכשיו אני יכול לרדת לפה בשקט, לעלות לבריכה בשקט, ושאף אחד לא יוציא אותי מדעתי ויבבל לי את המוח. כל זה, אתה מבין, אמרתי לו, זה הרוך שבמבט שלך, הרוך שבמגע שלך. צוואר שלי, העיניים שלך, השקט, היופי של הפרחים שלי, הידיים שלי נוגעות בפרחים, לזה אני מתכוונת. ראיתי זוגות אחרים, התבוננתי בהם, בכל המכוניות שחולפות באף גברים ונערות לצידם. מקפצות, מעלה, מטה, הן בובות, הן מצייצות. גם כל הגברים צייצו בבר במלון. לנערות היה שיער ארוך, הן חייכו. מה שחשוב בסופו של דבר זה שאנחנו ביחד. זה מה שחשוב. על השם נגעת וליבה עד הנה, על השם קיבית אש פרידתה ממני, על אשר פגעת ואת קולי נגזר, על שבאת פנימה ואני כזר. על אשר פגעת עם אוף המתותנת, על אשר פרסת חלומה מילד, על אשר הורדת מילותיך חוק, על אשר דימית אהבה בעלי צינוק, על אשר הפצת את עדים שבאת פנימה ואני כזר. מה שחשוב בסופו של דבר זה שאנחנו ביחד. זה מה שחשוב. אבל אני קמתי מוקדם, עוד נשאר הרבה מה לעשות ולסדר. אני שמתי את הצלחות בכיור להשרות אותן במים. הן היו שרויות במים כל הלילה, היה קל לרחוץ אותן. הכלב כבר קם, הוא הלך אחריי. הרפילים של בוקר עולים מן הנהר. האיש הזה לא ידע פסיק על בירה. הוא לא ידע שאני גמרתי, עברתי הכשרה מיוחדת בתור אחראי מרתף.
בגלל זה יכולתי לדבר מתוך סמכות. פתחתי את הדלת ויצאתי החוצה. השמש זרחה. לא היה אף אחד בסביבה, רטוב. אני מתכוונת רטיבות על כל הקרקע מסביב. אחרי מרתף, אחרי הכל. הוא קם הכי מוקדם בבוקר, שם יד לעזור לעגלון עם החביות, לתת להם לגלוש למטה דרך הדלתות של המדרכה, לנתב אותם למדפים, לגלגל אותם על הבטן, להתאים אותם למסגרת, לאזן ולמנף אותם, להעלות אותם על המדף. עדיין ערפל, אבל דק יותר, הולך ומתעדה. המגופה עומדת במונח על פי החבית. לחבר את צינור הגז אל המגופה, לדפוק את הצינור דרך מרכז המגופה, זה נותן לאוויר לזרום דרך הברז, נותן לאוויר לבירה לנשום. רטיבות ממלאת את האוויר, שמש, העצים היו כמו נוצות. ואז אתה תוקע פנימה את הפקק. אני לבשתי את השמלה הכחולה שלי. נותן לה לעמוד 3 ימים, תולה שקים רטובים מעל החביות, משקה בצינור את רצפת המרתף כל יום. זה היה בוקר סתיו מקסים. תזרים מים דרך הצינורות למשאבות שעל הבר, כל יום. עמדתי בתוך הערפילים. ולשאוב, לשאוב, להפסיק לשאוב ברגע שמגיעים למשקעים למטה. מהמשקעים בא לך כל אחרה. יש לך חבית של פסולת. זרוק את המשקעים לתוך החבית פסולת ובחזרה למבשלה. בשמש. דבול בחביות כל יום מות של נחושת. תדע מה מצב הגלונים, סמן בקיר. ואז אתה מסודר. אף פעם לא תתפס בלי בלי. עודף. ואז חזרתי למטבח וישבתי לי. האיש הזה בפעם אמר שהוא מופתע לשמוע את כל זה. הוא אמר שהוא מופתע לשמוע שמשקים בצינור את רצפת המרתף. הוא אמר שהוא חשב שלרוב המרתפים יש מערכת קירור עם בקרה תרמוסטטית. הוא אמר שהוא חשב שלבירה מזוקקת מחבית מוסיפים חמצן דרך צילינדר. אני אמרתי לו שאני לא דיברתי על בירה מזוקקת מחבית, אני דיברתי על בירה רגילה מחבית. הוא אמר שהוא חשב שמעבירים את הבירה בצינור ממכלית לחביות מתכת. אמרתי לו שאולי עושים את זה, אבל הוא לא מדבר על בירה איכותית כמו הבירה שאני מדבר עליה. הוא הסכים איתי בנקודה הזו. הכלב ישב על ידי. ליטפתי אותו. מבעד לחלון, יכולתי להביט אל העמק. ראיתי ילדים בעמק. הם רצו בדשא. הם רצו על ראש הגבעה. לא ראיתי את הפנים שלך. את עמדת ליד החלון. אחד הלילות השחורים האלה. גשם כבד. כל מה שיכולתי לשמוע זה את הגשם מכה בשמשה, צולף בשמשה. את ידעת שעבור, אבל לא זזת. עמדתי קרוב אלייך. על מה הסתכלת שם? היה חושך בחוץ. יכולתי לראות אותך בחלום, ההשתקפות שלך. כנראה שהיה איזה אור לא רחוק. אולי רק הפנים שלך השתקפו מוארים יותר מהשאר. עמדתי קרוב אלייך. אולי רק היית מאורהרת בחלום. בלי לגעת, יכולתי לחוש בתחת שלך. תמיד זכרתי, כשציירתי, את הכללים הבסיסיים של צל ואור. עצמים שחוסמים את האור המטילים צל. הצל הוא חסך של אור. צורת הצל נקבעת על ידי צורת העצם. אבל לא תמיד. לא תמיד ישירות. לפעמים מקור הצל לא ניתן לאיתור. אבל תמיד שמרתי על הכללים הבסיסיים של הרישום. שאף פעם לא אאבד את הכיוון. או את הלב. את היית חוגרת שרשרת מסביב למותניים. על השרשרת היית תולה את המפתחות שלך, האצבעון, היומן שלך, העיפרון שלך, המספריים שלך.
עמדת בפרוסדור והקיד בגונג. מה לעזאזל נכנס בך להקות בגונג המזוין הזה? זה טירוף. לעמוד בפרוסדור הריק ולהקות בגונג. אף אחד לא מקשיב, אף אחד לא ישמע. אין נפש חיה בבית הזה חוץ ממני. אין שום דבר ארוחת צהריים, שום דבר מבושל, לא צלי, לא פשטידה, לא בשר, לא סלט, כלום. שאף פעם לא אאבד את הכיוון. אפילו כשביקשתי ממנו להסתובב להביט בי. אבל הוא הסתובב להביט בי, ולא יכולתי לראות את המבט שלו. לא יכולתי לראות אם הוא מביט בי. למרות שהסתובב ונראה כאילו הביט בי. קראתי את השרשרת. והאצבעון, המפתחות, המספריים, החליקו ונפלו לרצפה בצלצול. בעטתי בגונג לתוך החדר, לתוך המסדרון. הכלב נכנס פנימה. חשבתי שתבואי אליי. חשבתי שתבואי בין זרועותיי ותנשקי אותי. אולי אפילו תרצי להציע לי את עצמך. הייתי לוקח אותך מול הכלב, כמו גבר בפרוסדור, על רצפת האבן. מכה בגום, משגיח שהמספריים לא ייכנסו לך לתחת או האצבעון. אל תדאגי, הייתי זורק אותם לכלב שישחק איתם. האצבעון היה משמח את הכלב, הוא היה משחק איתו בין השלפיים. את היית נהנקת עליי כמו אישה. אני הייתי בועט בגונג על הרצפה. ואם הצליל שלו היה עמום מדי, בלי תעודה, הייתי תולה אותו שוב על הוואף שלו, מעיף אותך עליו, להסתחרר, לצלצל, לעורר את כולם, לקרוא לכולם לאוכל, להוציא את האוכל, להביא את כותלי החזיר, להקות בראש החמוד שלך, משגיח שהכלב לא יאכל את האצבעון, הולם! הוא גהר עליי והביט בי. הוא תמך בכתף שלי. כל כך רך המגע שלו בצוואר שלי. כל כך ענוגה הנשיקה שלו על הלחי שלי. היד שלי על הצלע שלו. כל כך מתוק החול מעליי, חול דק על האור שלי. כל כך שקט הרקיע בעיניים שלי. המיה החרישית של השפל, וביה אחד אמרתי,